אז שלום לכולם, זאת באמת השליחות שלי. אפרופו, אני אתחיל בסיפור שסיפרתי אותו לאלי כשנפגשנו בפעם הראשונה, שבגיל 3.5 הברחתי את כל הילדים דרך חור בגן. הגננות, זה לא היה הגננות של היום עם כל המצלמות וכולי, הם גילו את זה קצת בדיליי, אבל אני חושבת ששמה נעוצה חלק מהשליחות שלי, או הסיפור מעיד על חלק מה שהתפתח לימים להיות השליחות שלי. וכמו שאלי הציג, אני באמת מנהלת הלמידה והפיתוח הארגוני של מכבי שירותי בריאות, אבל דרך אגב זה הטייטל הפורמלי שלי. הטייטל הלא פורמלי שלי הוא למעשה מנהיגה תודעתית. אני עמוק עמוק בתוך עולם המודעות והתודעה, ואני מאמינה שהתודעה שאני נמצאת בה משפיעה על המציאות. ומתוך המקום הזה אני מנסה להשפיע על ארגון, דרך אגב, ציבורי, פורמלי, מאוד פוליטי, עם כל ההיבטים שאפשר, אבל אני שמתי לעצמי כמטרה כבר לפני מספר שנים להפוך את הארגון למרחב של הגשמה הוליסטי ומודע. אני קצת אשנה פה אולי את הקו, כי אני אדבר טיפה יותר מהשפה הארגונית, אבל אני רוצה להראות לכם איך באמת, מה עשינו, מה אני עושה ואיך אני משפיעה על האנשים שעובדים איתי בשביל לשנות. אבל קודם כל נתחיל ללמה בכלל עכשיו. אז העולם משתנה, ועולם העבודה משתנה, וקורים שינויים מכל הכיוונים, שינויים בשוק התעסוקה העולמי, הלחץ, העומס והשחיקה גדל, העובדים מתחילים להרגיש פחות מחוברים, יש הרבה מאוד תחלופה של עובדים, הקורונה ומה שהיא הביאה טשטשה מאוד את הגבולות בין בית לעבודה, ואנחנו רואים בכלל שיש עלייה במוטיבציה של העובדים להתפתחות. אז באמת, לפני מספר שנים, שהתחלנו לראות שאנשים חייבים את המקום הזה שבו הם יוכלו לממש את עצמם, למעשה בנינו את התמה הזאת שנקראת ממקום עבודה למקום הגשמה, שהיא למעשה זירה שבה אנחנו מסתכלים על העובדים שלנו כאנשים שיממשו את עצמם כבני אדם שלמים בצורה הוליסטית, גם בגוף, גם בנפש וגם בתודעה. ומה שאני הולכת להציג לכם עכשיו זה למעשה באמת איך אנחנו לוקחים ארגון שהוא די סטנדרטי ואנחנו מתחילים להשפיע עליו מכל מיני כיוונים וצדדים כדי להפוך אותו לדבר הזה. אה, מתוך איזושהי תפיסה או הבנה שגם ההצלחה העסקית של הארגון תלויה בהגשמה האישית, ושאם אנשים יהיו מרוצים ושבעי רצון ובאמת יביאו את עצמם במלואם, אז אנחנו נראה את זה בא לידי ביטוי אה, גם בתוצאות העסקיות של הארגון. ולמעשה אנחנו יוצאים לדרך כאשר אנחנו מגדירים את הארגון כמרחב הגשמה הוליסטית, כאשר יש לנו 4 רכיבים שמרכיבים את החוסן, כמו שאנחנו מסתכלים עליו. האחד הוא employability, למעשה ההזדמנויות הארגוניות שאנחנו מאפשרים לעובדים שלנו להתפתח אישית ומקצועית. השני הוא הנושא של leadership, איזון בין העולמות דרך well-being, והנושא של משמעות ומטרה, אני אפרט על כל אחד מהם. אז תחת הציר של employability, אנחנו למעשה מסתכלים על העובדים ואנחנו רוצים לחזק אצלם. קודם כל, לאפשר להם להתבונן על עצמם, לזהות את החוזקות שלהם, לזהות את אזורי ההתפתחות שלהם, ומתוך הזיהוי של אזורי ההתפתחות, לעזור להם לבנות את עצמם, לבנות לעצמם מסלול קריירה משמעותי, לפתח את הכישורים שלהם, ובכלל שיהפכו להיות רלוונטיים במציאות המוטרפת שבה אנחנו נמצאים, ואנחנו מבינים שחוסן תעסוקתי הוא חלק בלתי נפרד מהחוסן האישי והארגוני. אנחנו מנסים לבנות וגם מצליחים להרחיב את הצעת הערך של הארגון לעובדים בשוק העבודה, ואנחנו בכלל מתחילים לדבר תפיסה של כישורים, כי אנחנו אומרים כל עובד הוא טאלנט בפני עצמו, לכל עובד יש את הכישורים שלו, ובהתאם
למישהו ומשהו, אנחנו מציעים לו את ההתפתחות. אמ, הדבר הראשון שאנחנו עושים זאת למעשה מהפכה בניהול הקריירה, שכמו שאמרתי, החזון שעומד לנגד עיניי זה לאפשר לעובד הממוצע, שהוא לא בהכרח טאלנט, אמ, להתקרב לכל הנושא הזה של עולם הקריירה, לקחת עליו בעלות ולעזור לו לייצר חוויית הצלחה. בפרסונליזציה ובהתאמה הכי גבוהה שאנחנו יכולים לתת, ואנחנו למעשה עוזרים לעובדים שלנו להפוך להיות בעלי הבית של ההתפתחות שלהם. מתחת לכותרות המאוד יפות האלה יש תוכנית סדורה, שלמה, שמאפשרת את הדבר הזה, גם בהיבטים הטכנולוגיים, גם בהיבטים ההדרכתיים. חשוב אבל רגע להבין שהעקרונות ש... שמובילים אותנו הם באמת לגרום לרבים לנהל את הקריירה שלהם. אתם זוכרים את המסה של הילדים בגן הילדים? אז פה כמעט כל דבר שאני עושה הוא בסופו של דבר על המונים. מכבי עצמה כארגון מונה כ-17,000 עובדים שכירים ועצמאים. אנחנו מדברים על מסה של אנשים, ואנחנו מלמדים אותם פה להיות פרואקטיביים בהתפתחות שלהם, לראות את ההתפתחות שלהם לא רק ברמה סולמית, אלא כקיר טיפוס, להתפתח בהתאם לכישורים וליכולות שלהם, ולתת כל הזמן מענה לכלל הצרכים שלהם. בתוך הדבר הזה אנחנו בונים גם תפיסת למידה מחוטשת שמסתכלת מהכיוון של הכישורים, של היכולות ושל המוכנות העתידית, ואנחנו למעשה בונים שלושה עולמות ועולם של כלים תומך, כאשר אנחנו בונים עולם של התפתחות מקצועית, עולם של התפתחות ניהולית, עולם של התפתחות אישית, שבו אנחנו מאפשרים לכל עובד לזהות את הפערים שלו ולהשלים אותם, ומערכת שלמה של כלים טכנולוגיים שונים שתומכת בתוך הדבר הזה, ולמעשה מאפשרת לעובדים את אותו דבר שאמרתי קודם, לזהות את מערכת ההפעלה שלהם, להכיר אותה ולתת לה מענה. אני לא אכנס פה, בציר הניהולי אנחנו עושים אין ספור דברים מתוך אמונה שבסוף מי שיצליח לעזור לנו להוביל את השינוי אלה המנהלים. אז אנחנו עובדים ומפתחים כל הזמן את התפיסה הניהולית, כאשר אנחנו פעם אחת אומרים שמנהלים בעידן הנוכחי צריכים שתהיה להם זרוע פרקטית שמשלבת תובנות, שמשלבת כלים מבוססי בינה מלאכותית, כל הנושא של קבלת החלטות וניהול פרויקטים וניהול מבוסס נתונים, אבל מהצד השני הם חייבים את הזרוע של התודעה, הזרוע גם האנושית יותר, הזרוע שמסתכלת רגע על העובד בצורה הוליסטית ונותנת לו מענה לצרכים, ואנחנו גם עובדים על זה. כל הפירוט תוכניות שהראיתי קודם זה חלק מתוך הסיפור. אני רגע אדלג על זה, זה פשוט פירוט של מה שאמרתי. הציר השלישי הוא הציר של המשמעות. אנשים שאין להם משמעות פשוט הולכים רגע לאיבוד, ואנחנו עוסקים כל הזמן, למרות שאנחנו עובדים בארגון רפואי, בלחבר לערך ולמשמעות של העשייה הארגונית שלהם. בשביל להספיק, אז אני קצת רצה. והחלק האחרון שאותו ממש השקנו בימים אלה הוא כל הנושא של וולנס, שזה לא נושא שהוא מובן מאליו. גם אם אנחנו ארגון בריאות אנחנו מובילים, ולמעשה אנחנו באים לעובדים ואנחנו אומרים להם, מאפשרים להם לבחור בחיים של בריאות, של איזון ושל מודעות בגוף ובנפש, שוב מתוך אותה הסתכלות הוליסטית שאני מדברת עליה, כדי לגרום לעובדים שלנו להרגיש יותר טוב עם עצמם, לחזק את המשאבים של עצמם, לפתח חוסן ולצמוח ולהתפתח. אני דיברתי את זה, אז אני כרגע ידלג. אני כן רוצה להגיד לכם, ואני אציג את זה עוד מעט בסוף בנתונים, שבכל דבר כזה יש תוכנית סדורה, מתודולוגית, רחבה, עמוקה של doing. זה למעשה אחד הדברים שאני באה לדבר פה, זה איך לוקחים דברים שהם בגדר חלום, חזון, וגורמים לו להיות מציאות, במקרה הזה בארגון רפואי. אני רוצה להראות לכם סרטון קצר
ששנייה מסתכל על הנושא של ה-Wellness ומדבר עליו באיך אנחנו מציגים אותו לעובדים. בבקשה. למעשה הייתי צריכה לעשות share sound בהתחלה, אז חכו סליחה שניונת. רגע, רגע, רגע. ועכשיו, תגידו שאתם שומעים? ענת, שומעים? לא הוא לא רק משפר בריאות, הוא גם מחזק חוסן מנטלי, משפר מערכות יחסים, אבל מעל הכל הוא פשוט עושה אותנו מחוברים וטובים יותר לעצמנו. אנחנו לא סתם עוד מקום עבודה, אנחנו ארגון בריאות, ומה שאנחנו מקדמים כלפי חוץ חייב לפעול כלפי פנים באותה רמת מחויבות. אז אנחנו מעמיקים את הפוקוס ב-Wellness שלכם. מה זה אומר Wellness? זה אומר להרגיש טוב יותר ביום-יום, בלי לצאת למרתון, בלי לשנות לחלוטין את החיים, בלי דרמות. פשוט לעשות משהו קטן, טוב עבור עצמי. ואנחנו פה כדי לעזור לכם לעשות את זה. דרך אתגרים, משחק חווייתי בו בוחרים אתגר שממש מדגדג לכם, ומניעים שינויים קטנים שעושים הבדל גדול. דרך ידע, מאגר תוכן קצר ולעניין, כלים, טיפים וסרטונים ממומחי הארגון. דרך פלטפורמה חדשנית, נכנסים לפעילויות, צוברים מטבעות וולנס וצוברים מתנות מפנקות אמיתיות. דרך הטבות מאיתנו באפ-אפ, במיוחד לנשות ואנשי מכבי, דרך מפגשי ייעוץ עם מומחי וולנס ודרך ימי וולנס בארגון. סדנאות, הרצאות וחוויות בריאות, ימים שמטעינים, מזיזים ומשאירים חותם. תוכנית הוולנס הזו לא באה להוסיף עוד משהו לרשימה. היא באה לתת לנו מרחב אמיתי. להיות, לנשום, להתחזק ולבחור. מוכנים? יוצאים לדרך. אז באמת אנחנו, אפרופו אלי דיבר על נשימות, אצלנו במכבי רוצים לאפשר לעובדים שלנו למצוא את המרחב הזה שבו הם מחזקים את המשאבים שלהם, ולמעשה המסר המרכזי בהרצאה הזאת הייתה להגיד לכם שגם במקומות שעוד לא מדברים תודעה ורוח וכולי, בצורה הדרגתית מתחילים לייצר שינוי. מביאים את הארגון לאט לאט בכל מיני דרכים, להיות ארגון מודע, שמטפח בני אדם שלמים, שמסתכל עליהם בצורה הוליסטית מכל הכיוונים של גוף, נפש ותודעה, וזה למעשה יהיה הבסיס למצוינות, יצירתיות ולמעשה צמיחה ברת קיימא. ואני רוצה, השקפים האלה היו יכולים להישאר בגדר nice to have, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה איך אנחנו מודדים את עצמנו ולמעשה רואים את האימפקט שאנחנו מייצרים על העובדים בכל מיני היבטים. אז אתם יכולים לראות פה מהתוצאות עלייה של 17.5% במחוברות עובדים, בעידן שהמגמות מסביב, המאמרים המחקרים מדברים על ירידה של 23%, ירידה ב2.5% בתחלופת עובדים, שוב, במקומות שבהם המספרים של תחלופת עובדים בגלל כל מה שקורה מדברים על מספרים דו-ספרתיים. עלייה של 15% בתחושת ה-well-being, אנחנו מודדים אותה, את התחושה שהעובדים מרגישים, הנושא של עומס ולחץ יש בו ירידה, עלייה ב10% בתחושת איזון בית עבודה, ועלייה של כ10% בשביעות רצון מהקשבה לעובדים. אני דרך אגב יודעת את הנתונים האלה כי אני מודדת אותם פעמיים בשנה אל מול העובדים. עכשיו יש לי עוד סקר נוסף שאני בטוחה שיהיו לי בו נתונים נוספים גבוהים, ולמעשה אנחנו מדברים פה שגם בארגונים שהם לא ארגוני רוח, יש אפשרות להשפיע, לעשות שינויים, להשפיע על תחושת התחושה האנרגטית הכללית של העובדים, על התחושה של השלמות, על התחושה שרואים אותם, וכפועל יוצא מזה גם להשפיע על הארגון עצמו. אז תודה רבה.